כבשים יקרים, הודות לבר מוח, אנחנו יודעים שגרגמל מנסה להידרדס לאחד מאיתנו. זהו איום מאוד גדול לביטחוננו. למזלנו יש תוכנית. בר מוח, תסביר. כמו שדרדס אבא תמיד אומר, זהירות משמעותה בטיחות. למרבה המזל, הודות לחוכמה העצומה שלי והניתוח היסודי והמעמיק שלי על... אני לא הבנתי אף מילה. אתה לא יכול לדרדס פשוט? הוא כל כך משעמם. שקט, בבקשה. זה מאוד חשוב. כן. אז כל אחד מכם צריך לספר לי סוד כמוס. אני ארשום הכל בספר הזה, וכשנשאל אתכם מה הסוד, אוכל לוודא שזה אכן אתם. בסדר? אני לא מגלה את הסוד הכי גדול שלי. גם אני לא. אני מבטיח לכם, אין סיבה לדאגה. הסודות יהיו בטוחים אצל בר מוח, ביחידת הביטחון המיוחדת שלו. היי, זו דרדסת. וואו, היא מדרדסת על חסידה. איזה מגניב. אני לא אוהב להיות מגניב. אוקיי, מצנפות לבנות לימין, מכנסיים לבנים לשמאל. דרדסופית, אני מנהל את האירוע. את הסגנית שלי, זוכרת? לגבי זה, חשבתי על סגנית שריף ראשית. אף אחד לא עובד על דרדסופית, וזה מופנה גם אליך, ילד. אתה היית חייב לקרוא לה... דרדס אבא, הלילה נדרדס מסיבה גדולה! מסיבה לכבוד... זאת הפתעה! הפתעה סופר סודית! אני לא אוהב הפתעות. אז ההפתעה הזאת, איך היא נראית? זו הפתעה עצומה! אפילו שתי הפתעות! דרדס טבח, תצטרך לדרדס עוגה? ממש ענקית. דרך אגב, אילו עוגות חתולים אוהבים? חתולים? איפה מצאתם ולהפתעה השנייה, יש במקרה קרחת ושן גדולה ממש פה? יא, מי סיפר לך? אתה טיפשוני? אני? אם את אומרת... אתם מדורדסים על כל הראש? הזמנתם את גרגמל וחתחתול למסיבה? מזל שהוא לא יודע איפה הכפר נמצא. אל תדאג, הראינו לו במפה. תודה. אולי זה גנדרני שדרדס את הציליון. הוא שם עליו עין כשמצאנו אותו. גנדרני, כן, כמובן. אתה צודק. לא ראיתי אותו זמן מה. ממש קלאסי. זהו שדרדס את זה, בטוח. בלי שום ספק. כן, זה בטוח, הוא. אוי לא, הם באים לדרדס אותך. גנדרני, איפה הציליון? אני לא יודע. הוא לא אצלי. הטיליון, הנה הוא! אז אתה דרדסת אותו! תחזיר אותו! לא, הוא שלי! גנדרני, מה קרה לך? תחזיר לנו את הטיליון! חייבים לקבור אותו כדי לדרדס את חוסר המזל! לא, הטיליון הזה יותר מדי יפה בשבילכם! לעולם לא תקבלו אותו! גנדרני, תחזור! דרדס אבא אמר שאתה חייב להחזיר אותו! מעולם לא, הוא שלי, אוצר שלי! גנדרני, אתה מוכרח להחזיר אותו! איך גרגמל ידע שנהיה שם? הוא אפילו ידע שדרדסתי את העוגות ושבר מוח היה מעצבן! אני בטוח שלא שמעת נכון. נכון? לא, גם אני שמעתי. הוא אמר מעצבן. זה נכון, אתה באמת מעצבן! יאו! אני מסכים. שלום, דרדסון. אני שמח שאתה והדובי הצטרפתם אלינו. חרוצון, אתה הכנת את הדובי לדרדסון? לא, אני לא יודע מאיפה הוא דרדס אותו. זה בטח לא חשוב. כל עוד אתה שמח, דרדסון. עכשיו לך תבקש חטיף מדרדס טבח. הדובי הזה הוא מלכודת. מה? ראיתי ניצוץ בעין שלו. אני בטוח שזו אבן ריגול קסומה. גרגמל יכול לשמוע ולראות כל מה שאנחנו עושים, כשדרדסון בסביבה. אז זה לא דובי, זו חפרפרת. בואו נשמיד אותו. אני חושב שיש לי רעיון טוב יותר. נדרדס את גרגמל בדרדוס שלו. מה הם מדרדסים שם בפנים? אז, אתה חושב שתוכל לכתוב סיפור משכנע, דרדס שיר? או כן, אולי תחשוב שהתסריט מסובך, אבל גרגמל יהיה דבוק למסך. זה מצוין. בר מוח, אתה תלהק את השחקנים להצגה. כן, דרדס אבא, אתה יודע שיש לי חוש לכישרון, נכון? מה זה? הסצנה הראשונה הנפלאה, אני דרדסתי השראה. התחלה מדורדסת, דרדס שיר. בוא ניתן בראש. החבילה שלך הגיעה.
אבקת הטרילוביתים שלי. אני אדרדס אותה בשבילך. מה יש בקופסה? תיזהר! אבקת הטרילוביתים הזאת נפיצה ביותר. וגם מאוד קופצנית. מה זה בשם כל הדרדוסים? אתה הזמנת קוף? יאק, ברור שלא. תסתכלו על זה. זה קוף, מהר, תרדסו את הקוף. ברקוע. תחזיק חזק, תחו סבא. לאן הוא נעלם? הקוף הזה ממש מדורדס, אני מחבב אותו. מה איתך, טיפשוני? היי, דרת סבא. אז הנה הוא. אני אלך לברר בחנות אספקת הקסמים מה קרה. שים עליו עין. אני יודע שאתה לא הולך לאף מקום בלי ספר השיקויים המדורדסים, כרכים 1, 2 ו-3. ובקבוק השיקויים. ולא שכחתי את המבחנות וזכוכית המגדלת, נכון? תרגע, בר מוח. כנס הקסמים רק בעוד 3 ימים. חכה, כמעט שכחתי את דווקת עולת הסמור. זה חייב להיות פה איפשהו. מצאתי. אתה בסדר? אני בסדר, דרדה סבא, וגם האבקה בסדר. בר מוח, נראה לי שסובבת את הקרסול שלך. תודה, דוקטור. אל תשכח את הדבש. הפגיעה היא בקרסול. אם אתה לא רוצה את הדבש, אני אקח אותו. מה שלומך, בר מוח? מרגיש טוב יותר? בלי שום ספק, דרדסית. בר מוח, טוב לראות אותך שוב. תיכנס. שום דבר לא יעצור אותי, אפילו לא נקע בקרסול, נכון? טוב, בגלל שנפצעת והכל, לקחתי לי עוזר חדש. לקחת עוזר חדש? אתה רוצה לומר לי שהחלפת אותי בקוף? קיוויתי שתוכל ללמד אותי. הוא קוף מאוד חכם. אני צודק? עוזר חדש? אבל דרדה סבא, אני... בזמן שתלמד אותו, אני חוזר לארוז. שני עוזרים זה בדיוק מה שאני צריך כדי להתכונן לכנס. תפסיק עם זה תכף ומיד. בתור עוזר של דרדה סבא, אתה צריך להתנהג למופת כמוני, נכון? כדאי שתיזהר, בר מוח. הקוף הזה מאוד פיקח. כן, נראה לי שהוא אפילו יותר חכם ממך. הוא בטוח יותר חכם מכם. טוב, איפה הייתי? כן, אין לך שום סיבה לחשוש מהחוכמה העצומה שלי, ומכך שתבין שלעולם לא תוכל לדרדס לרמה שלי, כי אתה רק קוף, וזה הכל. אתה פשוט נמוך ממני על הסולם האבולוציוני. אין מה לעשות בנוגע לזה, נכון? מאוד מצחיק. עכשיו לשיעור הראשון. תיקח את התיק. מישהו יכול לדרדס לי קצת שורס החלב? תכף ומיד, דרדה סבא, רק תן לי... וואו, קוף, זה היה מהיר. עבודה מצוינת. ידעתי שתהיה עוזר מצוין. תמשיך ללמד אותו, בר מוח. אני אחזור בעוד דקה. בבקשה, דמעות צב כמו שביקשת. זה ממש לא מה שביקשתי. זאת אבקת טרילובייט. זה המרכיב הנכון. תודה לך, עוזר שלי. בר מוח, מה אתה מדרדס? אני מנקה את המצנפת. לפעמים, בר מוח, אתה מבלבל אותי. זזתי לקטוף פרגים, אז אתה אחראי על המעבדה, ולא לדרדס אבקת טרילובייט. אני אין קום בך עכשיו, גנב קטן שכמוך.
דרדס אבא, פסט, יש לי משהו להראות לך. זה קשור לקוף. בוא אחריי. אתה בטוח שראית אותו מדרדס את אבקת הטרילובייט? בהחלט, דרדס אבא. ראיתי אותו מסתובב ליד העץ הזה, והייתה לו את האבקה. אבל יש כאן רק בלוטים בפנים. מה? בוא נלך לבדוק את המעבדה. הנה אתה. האם דרדסת את לאבקת הטרילובייט? שקרן. אוץ'! בר מוח, למה השארת את ה... אבקת הטרילובייט? מה היא עושה בתיק שלך? אני לא מבין. בר מוח, אני מאוכזב ממך. אם לא הייתי מכיר אותך, הייתי חושב שאתה מחבל בעבודה של קוף. אני דורש ממך להידרדס הביתה מיד ולנוח בזמן שאנחנו הולכים. הולכים? שניכם? כן, קוף הולך להצטרף לכנס איתי. אנחנו נחזור בעוד שבוע. זה נגמר. אף פעם לא נקבל את העבודה חזרה. שריפה! שריפה! הצילו! המעבדה עולמית! זו שריפה אמיתית, אפשרני! בוא נלך! הניסוי שלי השתבש באופן נוראי! עבודה טובה על השריפה המזויפת. זה תקוע! אני פשוט אשתמש בדלי המים הזה. חכי! אוץ'! אל תרוצי אל האש! זה מסוכן מדי! הצילו! הצילו! אני תקועה! תנסית! או, לא! מי יוכל להציל את דרדסית? אנחנו דרדס אבא? אנחנו יחידת הכיבוי! בוא טיפשוני! לא, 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 לא! פשוט תשתמשו בסולם! דרדסית! זה לא היה חלק מהתוכנית? בוא נציל את דרדסית! בוא טיפשוני! יחידת כיבוי המדורדסת להצלה! חברים, אל תבואו לכאן, זה מסוכן! אוי, לא! עשיתם את זה! זה היה מבצע חילוץ פיצוץ. בזכות הגבורה שלכם בזמן סכנה גדולה, אני מדרדס לכם מדליה על אומץ ליבכם. אנחנו יודעים שהכפר בידיים בטוחות אצלכם. הרגע שמעתי פיצוץ מהבית של קונדסון! יחידת כיבוי האש להצלה! הבית של קונדסון הוא בכיוון הזה, נכון? כן. הנה אוכמניה יפה ומדורדסת. ראית את זה, ביישני? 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 מה יהיה, ביישני? אתה מתחבא מאוכמניות עכשיו? אתה לא אוהב אותן? לא, לא. אני אוהב אותן. זה רק שאני... אוקיי, לא נורא. קח את הזמן. השלג עטיף! ביישני, הצילו! דרדס אבא, הצלחת לברוח בעצמך? כשיודעים כמה דרדס חכם וכמה גרגמל הוא טיפש מוחלט, זה מאוד הגיוני, נכון? זה נכון, כל כך טיפש. זה מספיק. אתם צריכים לכבד את האויבים שלכם, אתם יודעים. קדימה, קחו אותי אל הכפר, חבורה של דרדסים קטנים חמודים. ותעשו את זה מהר. הכפר, סוף סוף. אני התכוונתי, אני בבית סוף סוף. אני הולך לנוח קצת במעבדה. דרדס אבא, זה הבית של דרדסית. המעבדה שלך נמצאת שם? נכון, כמה טיפשים מצידי. תודה רבה, דרדס משהו. גנדרני. אני גנדרני. חברים, אני חושב ש...
אני לא, שום דבר. עשיתי את זה! השרצים המקוללים האלה לא הבחינו בכלום. זכרו את דברי גרגמל, אני אנקום את נקמתי סוף סוף. עכשיו אני אשתנה בחזרה לעצמי ולגוף הקוסם הצנום שלי וארסק את כל העד! דרדס אבא, ראית את זה? יש לנו את אותו מספר אצבעות בכל יד. זה ממש מדודות! אם לא תצא מכאן באופן מיידי, אני אעשה ממך אוכל חתולים! טום טום אחד! בדוק שניק. לא! תרופת הנגד שלי! איזה דרדס אידיוט חסר ערך! אני כבר שכחתי איך עוזרים לכפר המקולל הזה. אני יודע, אני אחפש מפה של היער כדי שאני אוכל למצוא אותו ברגע שיחזור לגוף הרגיל שלי. עכשיו, אם הייתי שרץ מזוקן כחול, איפה הייתי מסתיר את המפות שלי? שלום לך, איך שלא קוראים לך. תגיד לי, אתה יודע איפה אני שומר את המפות במקרה? אני חושב ש... טוב, אני אלך לשאול את האחרים. מה קורה כאן? אוקיי, שרצים, דרדסים יקרים. היות ואני לא מוצא את המפות של הכפר ושל הסביבה, אנחנו הולכים להכין מפות חדשות. מה באמת? עם כל הכבוד, דרדס אבא, אנחנו חייבים קודם לדרדס את המטלות שנתת הבוקר. וכמובן, אני המפקח, נכון? אתה בסדר, דרדס אבא? אתה בסדר? כן, ברור. נו, קדימה, המפות. אבל דרדס אבא, חשבתי שאתה דרדסת אותן במחבוא סודי שאין סיכוי שתשכח. כן. זה נכון. טיפשו, אני צודק. ברור, צחקתי. לא שכחתי את מקום המחבוא הסודי. אני דרדס אבא, אני לא שוכח כלום. אני אלך להביא אותן. אופס, טעות בגיבול. מסכן דרדס אבא, בואו נעשה משהו נחמד בשבילו. אני אפה את העוגה האהובה עליו. אתה בא, ביי, שני? או, אני צריך לבדוק משהו? אז ביי. הדרדסים האידיוטים חסרי התועלת האלה? ולחשוב שהייתי יכול להכין בהם בשר טחון ממש כאן וממש עכשיו. שלום, דרדס אבא. כן, כן, שלום. בלה, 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 בלה. חברים, אני חושב שדרדס אבא אולי בעצם. ביי, שני. זה יהיה טוב יותר אם תדבר בצורה ברורה, בסדר? מה אם דרדס אבא נמצא בגלל... נו כבר, ביי, שני, מה קורה? לא, שום דבר. מה אם דרדס אבא נמצא תחת כישוף? אני אבדוק את זה לעומק. שלום, דרדס אבא! שלום לך, דרדס אבא. דרדס אבא, מצאתי את המפות. להחביא אותם שם היה רעיון מצוין. לא, זה מצוין, דרדס אידיוטי. אתה יודע איפה תמצא עוד גזרים מצוינים? בגינת הירק של גרגמל. רעיון מצוין. הנה. אין צורך ללכת כל כך רחוק, עיקר יחביא את שאר המפות בגינה שלו. שלום, דרדס אבא, הכל בסדר? עלה עוד לא הגיע? אני כל כך שמח שהגעתן. זה יהיה נהדר אם תוכלו ללמד את הדרדסים שלי כללי נימוס. לבנות שלי יש נימוסים מושלמים. אם הן לא יצליחו ללמד אותם להתנהג, אף אחד לא יוכל. נדאג שילמדו להתנהג! איזו הקלה. התה הזה דרדס אותי ממש טוב, הרבה. אמרתי לך שאין לך מה לדאוג. האימונים הושלמו. היה להם קשה בהתחלה, אבל בסוף הם קלטו. באמת? דרדסים, למקומות, מוכנים, ו... דרדסו! ותראו, הבנות לימדו אותנו איך להקל נכון. תראו איך אנחנו עושים מקום בבטן לקינוע. זה הרי ידוע שדרדוס מקל על מערכת העיכול. רואה לכלוכון, אתה כבר מעכל.
דרדסית, תראי לדרדסה בה איך נכנסים לתוך בית. אני באה! או, היא ממש הבינה את העניין. כנראה שלכל אחד יש את הנימוסים שלו. עצרו! אלה לא נימוסים נאותים, אלה... אני לא יודע מה אלה בכלל. זה בדיוק מה שאני אמרתי להם, אבל היא סרבה להקשיב לי. אהו! אני לא יודע מה אני אמור לעשות. עלה יכולה להגיע בכל רגע. אוי לא, זאת היא! כולם להתנהג יפה, לא לעשות שום דבר, אלא אם כן אמרתי לכם. עכשיו דרדסו את הבלגן בזמן שאני מקבל אותה. או, הנה אתה. לא ידעתי שאתה כל כך קטן. עלי יקרה, הו, פיית טבע מופלאה. ברוכה הבאה לכפר הדרדסים. תודה רבה. או, גגות צבעוניים, נחמד. חשבתי, מה דעתך שנתחיל עם סיור במעבדה שלי? או, לא. אני מעדיפה לבקר בכפר, ובמיוחד לפגוש את הדרדסים. כמובן, זה מכאן. אז, כן, כפי שאת רואה, אין גרגר אבק אחד בכל הכפר שלנו. מי זה? או, הוא? זה חרוצון. הוא בדיוק סיים לסדר את הסדנה. אני צודק, חרוצון? כן, דרדס אבא. הכל פשוט מושלם. אני... מכאן, בבקשה. שלום לך. איך קוראים לך? הוא! זה דרדס רופא שיניים. לא דרדס אבא, זה אני, לכלוכון. לכלוכון? זה מצחיק. כן, כן. הוא צריך לצחצח את השיניים עכשיו. אם תבואי אחריי. או, כמה מתוק. למי כל המתנות היפות והקטנות האלה? הגעת בזמן, עלה. יש לי אחד בשבילך. קודסון, לא! לא, רגע! אל תגיד את זה! או, זה יפה כל כך, קודסון. תודה רבה. אין מעד מה. או, תסלח לי. אני חושבת שהנסיעה עשתה אותי רעבה. יש לך איזה משהו שאוכל לחטוף? לחטוף? את מתכוונת לאכול? זאת תהיה הזדמנות נהדרת לפגוש את כולם. בטח, בואי איתי לחטוף משהו. הנה הגענו. וואו, שלום כולם. שלום לדלת. בואי נדרדס את זה כמה שיותר מהר. וואו, פיית הטבע החדשה כל כך מדורדסת. אני מתנצל, אין לנו כיסאות גדולים יותר. זה בסדר, אני אשב כאן. תאכלו את המרק לפני שהוא יתקרר, ואז אני אוציא את הקינוח. זה בשבילך, עלה. או, תודה. צ'י! זה היה פתוי עם ברדס? איפה? הם מאוד נדירים. בצד ההוא. בטח פספסתי את זה. או, חבל. אני היחידה שאוכלת? מה פתאום? קדימה, תשתו. אבל תעשו כמוני. זה היה טעים מאוד. עכשיו, עלי יקרה, תרצי אולי לבקר במעבדה שלי? תרצי לבקר אולי ב... אנחנו אמורים לעשות כמו דרדס אבא. לא! אני לא אוהב. רגע, לא! זה כל כך כיף! את קוראת לצליל העלוב הזה גיהוק? דרדסי את זה! דרדסים! תפסיקו לגעק ברגע זה! עלה יקרה, אני ממש מתנצל. רצינו לעשות רושם טוב ולארח אותך בכפר הצנוע שלנו. אין דבר
דבר שאני אוהבת יותר מתחרות גיוקים טובה. כן, כן. אבל את נראית כל כך... מנומסת, טוב, רציתי לעשות רושם טוב. לא קל להיות המחליפה שלי עם הטבע, אתה יודע? לכולם יש ציפיות כאלה גבוהות. טוב, אז אולי כדאי שנתחיל מההתחלה ונהיה פשוט עצמנו. זה רעיון ממש מעולה. הקינוח מוגש! או, אני אוהבת קינוח, אבל חכה רגע. אני צריכה לוודא שיש לי מקום לזה. אני גם אוהב קינוחים! אבל יותר מכל, אנחנו אוהבים נימוסים.